הפועל ירושלים עולה עם המדים השחורים שלה מול הלבנים קדומים של נס ציונה. בוסטיין יוצא קדימה, אין לו יתרון מספרי, אבל הוא כן בוסט, ווילסון! לאליופ הראשון של הערב. אלפרי, לשלוש פנוי, לשלוש זורק, לשלוש צולף. דיברנו על השלשות, כן, הגיע הזמן, שלשה ראשונה במשחק הזה בכלל. בוסטיין, תקוע, טפירו, 5-24, מאיר מקילומטר, שם אותה מאיר טפירו! תהיו חדים, תעלו חזק לסל, אל תשחקו בצורה מנוססת. תודה, בצד השני ליאור אליהו משתלט על הכדור הזה ונועץ. ידיים זה ידיים, זה ידיים, ראית איזה ידיים? אין מה לעשות, מאיר. עשר לזרוק. בקפיק, בקפיק, אבל טרק סמית בחוץ ודונטה סמית יכול לעזור. אני אוהב את מה שהביטאי עושה. ראי פנוי לשלוש. יו, דיברנו על השלשות. שוב ראי, דונטה סמית. תראה, מהוצאת כדור לא היו מסודרים בהגנה. היה גם בפועל תל אביב, הוא התאמן אצלי שנתיים, אחרי לפני שהוא נסע לאיראן, הוא חזר עם טראומה מאיראן, נורת קרוליינה. היה שחקן גדול, היה שחקן גדול, אני אומר לך, אבל... אלפרי. כל הדרך, אין לו נקודות. תפירו עכשיו, שולח את פרסטון אוהד, יהיו פה שתיים של נס ציונה. פסק זמן, דני פרנקו. את הילדים, אתה יודע, קורא לבוסטיין ילד. כן. נויז, טרק סמין, לבוסטיין, שלשה מהספסל. שם אותה כמו גדול. כמה שזה חשוב, זילברשטיין מוחא כפיים שם. זה טיימאוט, הוא מחכה לטיימאוט טלוויזיה, כי הוא צריך להעיר את החבר'ה. גם הוא מבין שזה על קירי תרנגולת, אבל אין תרנגולת בצד שני. והשלשה תבוא פה, ודונטה סמית משחיל אותה. רייסי ראלט, אין לו. כדור חוזר טרק סמית, יוצא קדימה הקרנף. יוצא קדימה, הקרנף. ממשיך קדימה, הקרנף! יש משחק, זה שש הפרש, העסק מתעורר כאן לחיים. סמית, יש לו את הבייסליין פנוי. עדיף ללכת דרך האמצע, זריקה קשה, לא נכנסת, הכדור מגיע ליותם לשלוש. איזו שלשה של מני. זהו זה, כך הסתיים לו המשחק, עבירות כבר לא התבצעו כאן. פועל ירושלים, מגיעה לנס ציונה ויוצאת מכאן עם ניצחון. 76, 68.